כאן עומר. היום אני אראה לכם את הקסם השלישי בסדרה שלנו. אוקיי, נתחיל. חפיסה מעורבבת. מעורבב. אוקיי. אוקיי, מעורבב. קלף ראשון, נסיך. אוקיי. אני שם את הנסיך כאן. אוקיי, שם את הנסיך כאן. זה הנסיך. עכשיו, הנסיך הזה עומד להשתנות. תראו, 1, 2, 3, הופך להיות מלך. תראה. אבל אתם בטח לא מבינים איפה הנסיך. הנסיך כאן.